משה, לא אמרת שתיקח אותנו לארץ כן, ישראל? כן, אני רק אסיים שנייה את קפט ונצא. יש, סיימתי את קפט, משחק קל. מה יהיה, גיורא? כל היום אתה נפסל בקאפהד. אמא, הרבה נפסלים בקאפהד. איזה קשה הייתה המשימה של הפרח המרקד. כל הזמן נפסלנו, וגם אחרי שסיימנו אותה, שש זוגות שמו לנו עצור. לא חבר שלהם יותר, שלא ישירו את השירים שלי. שלום לך, בחור תמים. בוא לשחק בקזינו של השטן ולזכות במלא כסף. גיורא, שלא תעת ללכת לשם. ברור שלא. מבטיח? כן, כן, אל תדאגי. אמא, אני רעב. תתמודד, גיורא. בגללך הגענו למצב הזה, כשהפסדת את הבית שלנו לשטן. גיורא עד, צא ילחם בשטן ותחזיר את הבית שלנו. אבל תיזהר, השטן הזה פיצל את ערוץ 2 ויצר את סטטיק ובן אל. לא הכל לטובה! אמא, אם לא אחזור משם, תזכרי שחיבבתי אותך קצת. זהו זה, החזרתי לנו את הבית. איך עשית את זה? הבסת את השטן? לא, נראה לך, זה בוס קשה. השטן החתים אותי על חוזה שמוותר על הבית, והלך משם. גיורא, חתיכת מפגר, מכרת אותנו לשטן!